היי, שמי ירון מאיו, ואני מדריך לטאי-צ'י וצ'יגונג, ואנשים שואלים אותי כל הזמן, מה ההבדל בין צ'יגונג לבין טאי-צ'י? אז בעצם הם אותו דבר, ויש כמה דברים קטנים. אין טאי-צ'י בלי צ'יגונג, אפשר לעשות צ'יגונג, אבל צריך לעשות טאי-צ'י. זה כמו היינג-יאנג, הם שניהם קשורים אחד לשני. צ'יגונג, צ'י זה אנרגיה וגם נשימה בסינית, גונג זה עבודה. זה לא קונג, כמו שאומרים בארץ, קונג אומרים, כי באנגלית כותבים צ'י קונג, כזה, זה מין גונג כזה, באנגלית כותבים עם קיי, ולכן זה תורגם לעברית בתור קונג, אבל המילה הנכונה היא צ'י גונג, היא עבודה, תרגול, גונג זה תרגול, צ'י זה עבודה, ולכן זה תרגול של אנרגיה, תרגול של נשימה. טאי צ'י זה בסינית הדרך האולטימטיבית, הדרך האגרוף האולטימטיבי, הדרך הנכונה. היא בעצם אומנות לחימה, היא סדרה של תנועות, שבכל תנועה יש אפליקציה של לחימה. עכשיו, אי אפשר לעשות טאי צ'י בלי שעושים צ'י גונג, כי בצ'י גונג אנחנו אוספים את האנרגיה לתוך הגוף, ואז בטאי צ'י אפשר להוציא את החוצה כנגד זה שאנחנו מתעמתים מולו. המטרה של טאי צ'י בעצם זה להתגבר על היריב בלי להילחם בו, להשתמש באנרגיה שלו, ועל ידי הצ'י הזה אנחנו יכולים בעצם לפגוע בו. המאסטרים הגדולים יכולים בעצם לשלוט בבן אדם אך ורק על ידי נגיעה. ברגע שאנחנו משחררים ומרפים את הגוף, אנחנו יכולים לשלוט באחר אך ורק על ידי נגיעה, ואפשר לראות מאסטרים גדולים שפשוט נוגעים, והבן אדם קורס, נופל וזז הצידה. אבל כדי לעשות הצ'י, שזה סדרה של תנועות, אנחנו חייבים לעשות את הצ'י גונג, חייבים לאסוף את האנרגיה לתוכנו, חייבים לדעת איך לשחרר, איך להרפות את הגוף, איך להשתמש בגוף בצורה האולטימטיבית, בצורה הנכונה. כי מה שקורה בעצם, שאנחנו משחררים ומרפים את המתח מהגוף, רובנו מסובבים כפיים כאלה, שאנחנו משחררים את הכל, אנחנו עובדים בצורה יותר אפקטיבית עם הגוף, ואז אנחנו גם פחות עייפים, ישנים יותר טוב, מרגישים יותר טוב. הצ'י, הזרימה גוברת בגוף, היא זורמת, ואז גם יש פחות מחלות. ובעצם כל המטרה של צ'י גונג היא להתנגד למחלות ולפתוח את החסמים האנרגטיים. כי לפי הרפואה הסינית, חסמים אנרגטיים הם הגורם מספר אחד למחובים ולמחלות. אז על ידי תרגול של תנועות ספציפיות, שהן איטיות יחסית, אבל לא פשוטות, כי אנחנו משלבים פה גם נשימה וגם מחשבה וגם תנועה איטית, וכל הזמן יש לנו את הלחץ הזה לרוץ מהר מהר ולהספיק דברים, וזה מאוד קשה לפעמים לקחת את הכמה דקות האלה כדי להירגע, לשחרר, ופשוט לעשות תנועה מרוכזת, איטית, שמביאה ליופי של תוצאות, וגם במחקרים ומעבדות זה כבר הוכח כמה שהצ'יגונג והטאי-צ'י הוא מאוד אפקטיבי לעומת דרכים אחרים, דרכים אחרות כמו הליכה מהירה או אימון בחדר כושר למשל. אז אנחנו נפגשים פה בתקופת הקיץ הזאת, ימי ראשון, שלישי ורביעי, לעשות תרגולים של צ'יגונג. אני נמצא פה ברחבה, בחצי העיגול העליון, במדרגות של חוף אקדיה בהרצליה, ופה אנחנו נפגשים יום ראשון כדי לעשות תרגילים של צ'יגונג בריאות, כדי לחזק את הגוף, להחזיר אותו חזרה לאיזון, לצאת מהמחלות, להרגיש יותר חזקים, יותר בריאים. יום שלישי אנחנו נעשה תרגול של כושר, גמישות. אנחנו נעשה כמה תרגילים מאוד פשוטים, 5 תרגילים שנותנים להם כושר מלא, 5 תרגילים שנותנים גמישות מלאה, ו5 תרגילים שנעשה הרפאיה מלאה, ואז אנחנו נעמוד גם עם השקיעה מול השמש על קו המים, ונעשה תרגול של שחרור, של מדיטציה. נתרגל את תרגיל הפלא, שהוא כבר הוכח כאחד שעוזר למחלות קשות, כולל סרטן. אז מזמין יום רביעי, אנחנו נתרגל שוב פעם צ'יגונג, ונעשה כאן תרגילים לכל המרפקים בגוף, לצוואר, מהצוואר ועד הקרסול, כדי שנוכל לשמור על גוף חזק ובריא ומשוחרר וצעיר, כדי שנוכל לנוע ולזוז בגוף שלנו בצורה האולטימטיבית, כי אנחנו לא חייבים להזדקן ולהתכווץ וללכת כפופים, אנחנו יכולים להיות זקופים וללכת כמו מלך, ולהיות צעירים בגופנו ולהיות גמישים ולעשות כל דבר ולהיות בשליטה מלאה בגוף, כדי שנוכל לרקוד יותר טוב, שנוכל לזוז יותר טוב, שנוכל לשחק עם הילדים או עם הנכדים, זה לא משנה, שנוכל לקום בבוקר בלי כאבים, ללכת לישון ללא כאבים, כדי שנוכל לשבת ולהיות אפקטיביים במשך היום בצורה הכי טובה והכי אולטימטיבית, כדי שנוכל בעצם לעבוד כמו סופרמן ולהיות יותר צעירים. אז מי שמעוניין בעוד פרטים, שירשם פה למטה,
ואני אשלח לכם עוד מידע, או פשוט להגיע. הזמנים משתנים כי השקיעה מתקדמת כל יום, ואנחנו נהיה פה עד מתישהו בספטמבר. אז עוד פרטים פה למטה. להתראה, אז ביי.